הכהן כסוף, הוא לא מוכר, וסיגון ההלכה הייתה פרויביד הפרט. אל פגונטון חכם, וחכם דיוכל כפרדי. להלכה, לא, כפרדי אסם, כעשה חכם דיוכל, חכם וכירוכל. אני פתחי תשובה דיוכל, הוא נתצה לבגונטון חכם, זה לא סוות, ואיסו פקדו, פורקנו סבי החכם, חכם לא אספמוס, עוד אסבי אסיר הלכות ביהם, אס קונסידרה, דפקטו זה לפרסונה כפגונטון. לא קונסידרה שוגג. זה נסיד הקבידה הזאת. איזה פרסם פגונטון פה איזה קסר, איזה חכם לא סבי, אז יחו קסי. קסור. אליחו נסיור איחו. איזה איחו כן, נאמרי תהנה, חלב. הוריתה איזה ניניו וקרסיו. היא הוריתה אסתה, ברוך השם, מוצ'אצ'ו, ביין, בחור ישיבה, תודוס ביין, תודוס ביין. הוריתה, כן, הקסר, אבל אין פמצוא עדס כהן, אין לא סבי עדס נוס כהן. נדין לא זכרו היה עדס, חלל. הוריתה, כפסו, אין קונטרו, אונה נורביאם, אקסלנטי. די רת שמיים, צדקת, עשי ביין, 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 דירת שמיים, סמפוזית. הרואי את הקרק עשה, פרגונטה זה לפמיליה הרה, זה לנוביו, שאיזו זה שיטה ויסר, הנוביה, זה אס חלל. הנוביה אס. אס ישראל, ישראל היא תורמלית, נותן לנו את הקרק. אם זאת הרואי את זה, ניסית את ישיר העזה, זה אס חלל, או לא ניסית את ישיר העזה, זה אס חלל. כמו אתה לא זה חלל חכם. חלל כקרק ישיר, און ניניו, זה נסיו, זה און כהן, ככסו קורונה מוכר, זה מורשת הפרעי. איזה פרוביד הפרעי. אתה רוצה את החלל? פרדיו לה סנטידה ולה כהונה. מלשון חול, אולי. אינטונסס, לא אס כהן, לא כאן הקידושה זה כהן, אס חול, חלל. אמרו את זה, אסון זה יחסי. ניסית דיסיר, לא נסע דיסיר. במוטיבו כנא דיסיר, פרה איזה קטיון הקבר. שאל אס כהן, או אס חלל, איזה פה זה קסר או אגואל. אוקיי, כל המוכר ישראלי, תמיד לא יש נאדה, כתן הקבר פרה איזה עושה כהן, לא יש כהן. איזה כבר? לא, אבל איזה שכתן הקבר, מה יש פעד? לא, לא כהנים, דקה, לא יש כהנים. לא צריך לזה סנאס כהני. לא כפרה איזה כפורטה זה כהני לא כהני. איזה לא כאן לא נויה לה כהן, איזה כהן למעלה. פרו מה סבל, פורקי? אבל און אותו לעדו, און מינוטו. אין אותו לעדו, איזה פנסו זה איזה כהן. אז איזה כהן שזה לה כמו קוסה אימפורטנטה, פרה מוכר, פרה סבל, שזה כהן או איזה חלל או איזה גואל. כהן חלל איזה גואל. איזה בגונטה כבגונטה. חלל מי עשינו כמו קוואקר ישראל. קוואקר ישראל, קוואקר, אגואל אגואל, לא הייתי פרק. קוואקר. קוואקר. דונסס, להלכה את נסית הדיסיר, אוקיי. אוקיי, כדה ממה נורמל, עדוקה לא תיכון. איזה בעדוקה לא כן, לא פניניות? כמו כהן. כמו כהן. יקיר דיסיר, סביר על הדוחה, בעשבי כאן כהנים. דיסיר פרימרו, סובל התורה פרימרו. תודה כל זה כהנים. איתו זה זה איזה בדיסיר, לא ידוקר, לא זה סביר, כמו לא זוכה ברזביקת כהנים, ולא יש קורקטור. סנגניו. סנגניו, איזה ברכה דרס, ברכה לבטלה, אוקיי, יש כמו ישראל, איזה בדיסיר לומר. איזה קונסידה, סנגניו, ונסיסיתה, דיסירה, איזה, איזה פרסונה, איזה, אונה וספסו, הכי גואל, אין פרסונה סן פולנקו. אם נושא פוקד וגרו לה תקמת צ'רקו, פוקד רעי נקבינו, ובינו פרה בגונטר. אל כהן, תניה אמונה מוכר בנת הפרוידה פרה, אז לא סביע. תמיה בגונטו חכם, אינה סביע איכה, נו איכו. את האסת איכה, כן אין פרולמה. כן, איזה נוק בועד הקסר כל כהן. אל בינו עצי הלגה קונטנט, לא, לאיכה תראה נוביו. מהשמיים זה בגונטו נוביו אס כהן? קונטסטוס, סי. זה פוגע כבר, או? נוביוס, רמת נוביוס כהן האימונדוס? אני סביר נוביוס לא עם כהנים. איזה דיר לא, נוביו כהן. נוביוס להסתובב, איזה לא בודק עשר כונן. תראו, כן, סמוס. כן, סמוס, אין פרולמה, רגלה, אנטה זה תודוס, לא פתן נעדה מיינסרט, ראי נעדה,
No, solamente salieron una vez. ¿Qué problema hay? Diga de ella, no es para él. Me dice, no tiene motivo. Me dice, no, con Israel. Casa con Israel. Así arreglamos el asunto. Ella es halalá. Ella no puede casar con Cohen. Necesita cuidado. En ese caso, puede arreglar el asunto de no seguir. Y si él hizo caso, y Baruch Hashem casó, ella casó al final con Israel. ¿Y una halalá hay que avisarle al novio que ella es halalá? No, ahí no hay nada. No hay ningún motivo. Muy buena pregunta. ¿Qué tiene que ver? ¿Tú sabes con eso? No hay ningún problema. ¿Lo pagó? Ahí no hay ningún problema. Este es halalá. Si la mujer es halalá, ves a casa con Israel, no hay ningún problema. No está diciendo nada. Dejar a ellos en este caso. Si es halalá y se va a creer un cohen, va a casarse con ella. No, ahí sí. Pero si el novio es cohen, no le dice Israel, no le está diciendo.